big poor kid. יואל, קודם כל, תודה רבה על ברכת היום הולדת. ניגשת. דבר שני, שיר חזק ויפה מאוד. כתיבת שירים היא כלי וכוח להביע ולשונות. זה כלי חזק מאוד. אפילו, ואתה משתמש בו בצורה חכמה ויפה ביותר. בוקר טוב! בוקר טוב! לא שומע. וואלה, יחסית למישהי שלא כל כך ישנתי הלילה, אני די ער. כל כבוד. לא ברור לי למה. יאללה, דקל, הולכים לעבוד. אז הנה וחתיכה של רקטה, כפי שאתם רואים זה באמת צינור. זה נפל בנתיבות ב-25 העשירי. כן, זה מה שמכונה הקסאם. לא יודעים מתי יש צבע אדום או מתי כל זה יתחיל וכאילו, אבל צריך להיות בכוננות. משם, לכיוון הזה, יורים את הטילים, כן. אונצ'יקו, קריה, אלמירב, אלו, קפסה, איזו, Yo la tomo, la guerré y estaba corriendo con él en los refugios y yo sentándote con los chicos y yo estaba a contar una historia, un juguete para ayudar y para para ¿cómo se llama? In English? To give hope. La esperanza.
השירים.